סימן למד סעיף ג' בשיעור הקודם עסקנו בעניין של תפילין בלילה. הסיבה שלא מניחים תפילין בלילה זה לא משום שלילה לאו זמן תפילין. באמת לילה זמן תפילין. מדאורייתא באופן עקרוני אפשר להניח תפילין גם בלילה. הסיבה שלא מניחים תפילין בלילה זה מדרבנן גזירו שמו אישן בוהם. ואז מה יקרה? מה זה אכפת לי שישן בתפילין? גזרו שמו ישן ויפיח בהם, הוא לא ינהג במנהג של כבוד. מכיוון שכך, מכיוון שבאופן עקרוני לילה זמן תפילין, והסיבה שלא מניחים תפילין בלילה זה גזרו שמו ישן בהם, אז נלמד בעזרת השם השיעור בסעיף שלנו, בסעיף ג', שיש אופן שלאדם מותר להניח תפילין גם בלילה. באיזה אופן מותר לאדם להניח תפילין בלילה? ביועץ אל הדרך. אדם יוצא לדרך מבעוד יום. הוא יוצא לדרך מבעוד יום, מותר לו להניח תפילין בלילה, כי כל הסיבה שלא מניחים תפילין בלילה זה גזירו שמו ישן בוהם, אבל כאשר אדם יוצא לדרך, אין חשש שמו ישן, ממילא מותר להניח תפילין גם בלילה. המשתבר כאן דן, מה הדין בשעה שהוא יושב בתוך הקרון? האם יוצא לדרך הכוונה דווקא כשהוא הולך ברגליו, או אפילו כשהוא יושב בקרון? יכול להיות שכאשר הוא יושב בקרון, אז יש יותר חשש שמא יישן בהם. הוא ינמנם, הוא ירדם בתוך הקרון. אבל מה אבל לא יברך? אף על פי שמותר לו באופן עקרוני להניח תפילין בלילה ביועצי לדרך, אבל לא יברך עליהם. למה לא יברך עליהם? כי בכל זאת, לילה זה לאו זמן תפילין. יש עוד איכה תמצא, יש עוד אופן שמותר לאדם להניח תפילין בלילה. אדם שבא מן הדרך, בא מן הדרך התפילין בראשו, והנה שוקעת חמה, שוקעת חמה ונעשה לילה, צאת הכוכבים, יש לילה, לילה מוחלט, הוא צריך באופן עקרוני להוריד את התפילין, לילה לאו זמן תפילין. אבל אותו יהודי מפחד שאם הוא יוריד את התפילין ויחזיק אותם בידיו, מחמת טלטולי הדרך התפילין ניפלו, הם לא ישתמרו כראוי. באופן הזה יתירו לו חכמים, כתוב שמותר להשאיר, להמשיך ולניח את התפילין על ראשו. למה? באופן הזה שהוא חושש שמא כאשר הוא יוריד אותם ויחזיק אותם בידו התפילין ייפלו, מותר לו להמשיך וללבוש את התפילין אף על פי שזה לילה. המשנה ברורה מסביר אף על פי שלעיל בסעיף ב' מבואר שכל האיסור ללבוש תפילין בלילה זה רק להתחיל ללבוש תפילין בלילה. אבל כאשר אדם היה לבוש תפילין בעוד יום ושקעה עליו חמה, מותר לו להמשיך וללבוש את התפילין. אז למה כאן כתוב שרק בלילה מותר, שרק אם הוא בדרך מותר, וגם זה כתוב רק אם הוא מניח ידו עליו מפני הרועים, שהרועים לא יראו שהוא מניח תפילין בלילה? המשנה ברורה מסביר שיש הבדל פשוט מאוד. לעיל בסעיף ב' מדובר שם באדם שיושב בביתו. אדם יושב בביתו, הוא הניח תפילין ביום, הוא יושב בביתו ושקע עליו חמה נעשה לילה, מותר לו להמשיך ולהניח את התפילין, כיוון שאף אחד לא רואה אותו, מי רואה אותו, יושב בבית. אבל כאן מדובר באדם שבא בדרך. בא בדרך בסדר, יתירו לו חכמים להמשיך ולהניח את התפילין כי הוא חושש להסיר אותם שמא הם יפלו לו. אבל בכל זאת, מכיוון שזה בדרך ויש אנשים שרואים והם לא יודעים שבאמת הסיבה שהוא ממשיך להניח את התפילין, הסיבה שהוא מניח את התפילין בלילה זה משום שהוא התחיל להניח אותם מבעוד יום והוא חושש להסיר אותם ולהשאיר אותם בידו, אז לכן הוא ממשיך ללבוש את זה בלילה. לכן באופן הזה יתירו לו חכמים להמשיך וללבוש, אבל רק אם הוא מניח את ידו על התפילין. ויש עוד איכה תמצא, אדם בא ביום שישי ושקע עליו חמה ונעשה שבת, אז שוב, מה הוא יעשה? אסור לו ללבוש את התפילין, אסור לו להחזיק את התפילין ביד, זה מוקצה, אז יתירו לו להמשיך וללבוש את התפילין. לא שזה מוקצה, לא בגלל שזה מוקצה אסור לו ללבוש, אלא מפני קדושת שבת, אני מבין שהוא לא יכול לטלטל את זה מרשות לרשות, אם הוא יחזיק את זה ביד. אז לכן יתירו לו להמשיך וללבוש את זה. עוד חידוש יש בסעיף האחרון שנלמד היום בסעיף A, בסעיף A כתוב שלא רק בלילה אסור ללבוש תפילין, אלא אדם שיתפלל מייריב מבעוד יום. אדם שיתפלל מייריב מבעוד יום, הדין הוא שאסור לו להמשיך ולהניח את התפילין אחר כך. כיוון שמכיוון שהוא יתפלל מייריב, אז כלפיו זה כבר נעשה לילה, אם זה נעשה לילה, אסור לו להמשיך ולהניח את התפילין, הוא צריך לחלוץ אותם. אם הוא עדיין לא יניח את התפילין בכלל במשך אותו היום, אז כתוב במשנה ברורה, שהאחרונים הסכימו להלכה, זה מחויב להניחם בלי ברכה כל זמן שהוא קודם צאת הכוכבים.
אף על פי שהוא התפלל מעריב, אבל מכיוון שהוא לא הניח תפילין במשך היום, אז לכן הוא מחויב להניח את התפילין בלילה. אם הקהל יתפלל והוא לא יתפלל, אז הוא יכול להניח את זה אפילו בברכה. אבל אם הוא יתפלל, יניח את זה בלי ברכה. נקרא בפנים. סעיף ג' היה רוצה לצאת לדרך בהשכמה, מניחם. אדם רוצה לצאת לדרך בהשכמה קודם אור היום, אז באופן עקרוני אסור להניח את התפילין, זה לילה. אבל מכיוון שהוא יוצא לדרך, אין חשש שמא הוא ישן, מותר לו להניח תפילין בלילה. וכשיגיע זמנם ימשמש בהם ויברך, דלייקה למיך השם הישן בהם, כיוון שהשכים ויצא לדרך, אין חשש השם הוא ישן בהם, וממילא מותר לו לניח תפילין אבל בלי ברכה. ד. היה בה בדרך ותפילין בראשו, ושקעה עליו חמה. ואז מה? הוא מחויב להוריד את התפילין, אבל הוא מפחד להחזיק אותם ביד שמא הם יפלו לו, הוא בדרך. מותר לו להמשיך וללבוש את התפילין, ויניח את ידו עליהם להסתיר אותם מפני הרועים, שלא יחשדו בו שהוא מניח תפילין בלילה. או שהיה יושב בבית המדרש ותפילין בראשו, וקידש עליו היום. ומה? ומחר שקידש עליו היום, אז הוא כבר לא יכול לטלטל את התפילין. מה שאני מבין מפני הוצאה מרשות לרשות. אז מה יעשה? יניח ידו עליהם עד שיגיע לבית. ואם יש בית קרוב לחומה שמשתמרים שם, חולצה הוא מניחם שם. סעיף A. יש מי שאומר שמתפלל תפילת ערבית מבעוד יום עד שלא יניח תפילין, אין לו להניחם אחר כך. יש מי שאומר שאדם שיניח תפילין מבעוד יום, אדם שיתפלל מעריב מבעוד יום, הדין הוא שלא יניח תפילין אחר כך, כיוון שהוא כבר עשה את זה ללילה. מכיוון שהוא עשה את זה ללילה, אז לא יניח תפילין אחר כך, אלא אם כן הוא לא יניח תפילין בכלל באותו יום. והנה, הזדמנו לפניו תפילין רק אחרי שהוא יתפלל ערבית, יניח תפילין בלי ברכה. אם הוא עדיין לא יתפלל ערבית, אלא הקהל יתפלל ערבית, והוא לא יניח תפילין באותו יום, אין בכך כלום, אומר המשנה ברורה, ויניח תפילין אחרי שהקהל יתפלל ערבית בברכה.